لحظة إدراك إسرائيلي إنه نتنياهو وافق على اتفاق وراجع يتعمر راجع لبنان. שנה וחודשיים טובחים בנו, והיום אתה בא ורץ לחתום על כל נייר שלא יהיה. מה קורה פה? מה זה פה? מדינה של איש אחד? פשע לעשות את זה לתושבי הצפון. מה זה, עדר כבשים? לשחיטה? عازة بده كله عرق. نتنياهو جلطهن باتفاق وقف إطلاق النار مع لبنان، ومستوطني شمال إسرائيل متنحين ما يرجعوش على بيوتهن، بيقولوا مش قادرين يشوفوا بعيونهن لبناني واحد قاعد يعمر بيته جنب الحدود. هذا والحكومة الإسرائيلية قاعدة تطمعهن وتعرض لهن إغراءات، تعويضات لكل عيلة بترجع على بيتها بتبدأ من 100,000 لحد 200,000 شيكل، يعني شي 55,000 دولار، بشرط يثبتوا إنهن رجعوا لبيوتهن عن طريق فواتير الكهرباء والماء. وبيسألوا هني نتنياهو وسارة بيسخوا ييجوا يسكنوا معهن بكريات شمونة القريبة من الحدود اللبنانية؟ يا عليك انت وياه هيك سؤال. سارة اللي رفعت قضية وطالب بالاعتراف فيها كضحية ضرب القنابل المضيئة على بيتها بقيصاريا. عزا شاهد ما شافش حاجة، ليش ضحية؟ ما كانتش ببيتها أصلا، ولا طمعانة بشوية كروش. هيك سارة تعبد الكرش. بس احنا خلص تعودنا ما ننعجكش كل ما نسمع باتفاق ولا صفقة. وهي عنا غزة خلال 418 يوم إبادة، بكم اتفاق وصفقة سمعنا؟ وفوق الإبادة هياتو الشتاء التاني فايت علينا. وبلاش ننسى إنه بالوقت اللي منتدفى ومندفي أولادنا في أطفال مش قادرين يناموا على معدة فاضية وبرد واصل لعظمهن هناك. الله يحيينا ونشوف اللي بتوعدوا إنه حكم تل أبيب كحكم بيروت بيمشوا كلامهن، والله خلص رفعوا عقولتهن الراية البيضة. شو قالوا بالعبرة عن الراية البيضة؟ אקדח וההדק לא בידיו, הוא כבול. זה, החתימה הזאת היא מתוך כניעה, זה הרמת דגל לבן של מדינת ישראל. האדם הזה לא מחובר לגליל, הוא לא מחובר למציאות, הוא לא מבין עד היום מי זה צבא לבנון, מי יעשה את הפיקוח ואת האכיפה, מי יישב באמצע. אלה כולם מחבלים מרצחים, שאם היה אסון קורה בשביעי לאוקטובר בגליל, קרב הבלימה היה היום בעפולה חדרה. هدول بيحكوا انه نتنياهو مش فاهم الواقع في الشمال، بس نتنياهو كمان مش فاهم واقع حماس. نتنياهو مفكر انه الاتفاق مع حزب الله رح يعزل حماس ويضغط عليها للرضوخ، بس في اسرائيليين بيقولوا انه حماس لو عندها اخر محارب مش رح تتراجع عن مطالبها لوقف الحرب. יש דבר כזה שנקרא בערבית תרג'ו, כלומר לחזור בך. חמאס לא עושים את זה. זה לא יקרה, אני לחלוטין מסכים איתו. בסוף אמר מי שאמר, יישאר איש חמאס אחד, קטוע יד אחת, שתי אצבעות, יעשה ככה ויגיד ניצחתי. אני לא רואה את חמאס מתגמש או באיזושהי צורה. גם ולמרות שחיזבאללה בעצם כבר לא חלק מהתמונה הזו, חמאס רוצה דבר אחד כבר שנה שלמה, מאז העסקה הראשונה הוא רוצה דבר אחד, הפסקת מלחמה ואין בלתה. כל הנרטיב, כל האתוס החמאסי אומר בסוף אנחנו לבד. חיזבאללה זה חזית סיוע בסדר, האיראנים עזרו לנו קצת בסדר. אגב, נכשלנו ביהודה ושומרון, נכשלנו במזרח ירושלים, נכשלנו עם הערבים אזרחי ישראל. בסוף עזה נשארה לבד. זו החוויה וזו התחושה. אגב, כבר הרבה זמן, לאו דווקא בעקבות הפסקת המלחמה הזו. האם זה מה שישנה את חמאס? לבוא ולהגמיש את העמדות שלו? האם אתה תשמע זמירות אחרות שלו שאומרות אני מוכן להתפשר בדרך זו או אחרת? לא. بنود الاتفاق تشمل وقف إطلاق نار مع لبنان، ومن هاي اللحظة لمدة 60 يوم من حق إسرائيل البقاء في لبنان. خلال هاي الفترة جيش لبنان رح ينتشر في مناطق الجنوب، والجيش الإسرائيلي ببلش بالانسحاب، وسكان الجنوب اللبناني بيقدروا يرجعوا على قراهن وبيوتهم. والإسرائيليين شايفين أنه الإنجاز الأهم بالاتفاق هو فك الارتباط بين جبهة لبنان وجبهة غزة، وبالتالي إسرائيل بتقدر إسا تتفضل غزة وتنقل قواتها لهناك وتكمل الإبادة. כן, תראה, אני חושבת שההישג המרכזי של המערכה בצפון, שנעשתה באיחור ניכר ביותר, היא הפרדת הגזרות. כי הרי מהרגע הראשון חיזבאללה הצטרף לעזה, זה לא היה בטוח שנצליח לנתק שם את הקשר הגורדי הזה, ובעצם עכשיו מפרקים את אותו ציר רשע, משאירים את עזה מבודדת. אני חושבת שזה ההישג המרכזي. بس محللين تانيين بيقولوا بالعكس، هذا الاتفاق رح يخلي حماس تقول ما دام توصلوا مع حزب الله لاتفاق فليش ما يتوصلوا معنا احنا لاتفاق؟ مش بقولكم مش فاهمين واقع حماس. אתה רואה את חמאס חוזר בו מאותה דרישה שהוא דבק בה מחודש פברואר. לא רק שהוא לא חוזר, הוא שאל את עצמו רגע, אם חזבאללה השיגו את זה, למה אני לא יכול להשיג את זה? תיסוגו. אז אתה אומר זה יבצר אותו יותר להערכתך? יבצר אותו בעמדתו, ואני חושב שכרגע, במצב הנוכחי, אין לנו מנוס מלבצע את אותו מהלך שעשינו בלבנון ברצועת עזה. בסוף, לא נעים להגיד, אבל זה ערב. נעים קאסם יצא היום בהצהרות שהוא ניצח, והוא לא נכנע לצהל, ואלף ואחד סיפורים אחרים, אנחנו מכירים את זה. אבל בסופו של דבר, אם עשית את המהלך הזה מול לבנון, נסוגת תוך 60 יום. אין שום סיבה שבעולם לא לעשות את זה מול עזה, בוודאי כשיש לך 101 חטופים שם. رؤساء
رؤساء مجالس مستوطنات الشمال المتاخمة للحدود اللبنانية هن أكتر فئة إسرائيلية معارضة لاتفاق وقف إطلاق النار مع لبنان. بيقولوا إن الدولة رح تزتهن لمصيرهن، وإنه بدل ما هن يرجعوا على بيوتهن، سكان الجنوب اللبناني هن اللي رح يرجعوا على بيوتهن. عزة، مش على أساس هذا كان هدف الحرب؟ ההסדר הזה יביא שקט במרכז, בחיפה, בקריות, זה יביא שקט. אבל אותנו זה יפרק. וכנראה שראש ממשלת ישראל החליט בהחלטה השערורייתית הזאת, לפרק את תושבי הצפון, לפרק את היישובים הסמוכי גדר. בעצם הוא אומר, רבותיי, תם זמנכם במקום הזה, אתם כבר שייכים לדפי ההיסטוריה, כי אנחנו כל הזמן חשבנו שהשכנות בינינו לבין החיזבאללה לא יכולה להתקיים, וחשבנו שבאמת הכפרים האלה, שקרובים אלינו, יהיו שייכים לנחלת העבר. ואני טעיתי והתבדיתי, ואני רואה היום שאנחנו כנראה נהיה שייכים לנחלת העבר, ואנחנו אלה שנצטרך להתפרק ולהתפנות, ואנחנו אלה שנצטרך למצוא מקומות אחרים. أما أكتر إشي زعجهن بالاتفاق إنه لا يشمل منطقة عازلة اللي حسب رايهن لازم تكون على الأقل من 5 ل7 كيلومتر في عمق الأراضي اللبنانية. بيقولوا إنه إسرائيل وافقت على هذا الاتفاق لأنه ما عندهاش سلاح، مضغوطة. ממשלה שהצהירה שהיא לא תלך להסכם כזה, למה היא הולכת? אני יכול לחשוב על 3 שיקולים. אחד זה נושא החימושים, שאנחנו מבינים שבצה"ל חסר. 2 זה נושא החלטה של מואבית, שיכולה מאוד להפריע לנו. 3 זה כמובן דברים שבזירות, בוא נקרא לזירות מרוחקות. אני מאמין שכל הסדרה שלא כוללת אזור חיץ, היא הסדרה שמסכנת. אזור חיץ, כלומר לפנות את הכפרים השיעים בגבול? קודם כל הם מפונים, והם ברובם הרוסים. ישנם מספר קילומטרים, בין 5 ל7 קילומטרים שאליהם אי אפשר להחזיר את התושבים השיעים, שיחד איתם זה מחבלי חיזבאללה. وهيك قالوا بالعبرة.